הדבר השכיח ביותר שאותו אנו עושים כשאנו מפתחים משחקים או אנימציות זה טעינת דמויות תלת-ממדיות, אפשר לקרוא להם גם מודלים, על גבי המסך. איך אנחנו עושים את זה? פשוט מאוד. נותנים שם, נניח עדי, ואז is a, ואז הסוג של המודל, נניח נינג'ה. עדי is a נינג'ה. עדי הוא נינג'ה. עדי הוא האובייקט שלנו, והוא מסוג נינג'ה. בואו נריץ את התוכנית, ואנחנו רואים נינג'ה על גבי המסך. כמובן שאפשר לשנות ולתת לעדי במקום שיהיה נינג'ה, נניח סינבד, בואו נראה איך זה נראה. דמות חדשה, עדי הוא סינבד, נראה בדיוק ככה. ואם עדי הוא יהיה דרקון, דרייגן, זה ייראה ככה. בואו נראה איך זה ייראה, הנה הדרקון שלנו. בקיצור, זה מאוד מאוד פשוט לטעון מודלים לתוך המסך, פשוט נותנים שם של משתנה, שם של אובייקט, כלשהו, זה יכול להיות כל שם כמובן, לא רק עדי, נניח דיוויד, דיוויד is a dragon, כן? גם זה כמובן תופס, אפשר לתת כל שם שרוצים כמעט. הדבר הבא שאפשר לעשות עם מודל שכבר עלה למסך, זה נניח להסביר לילדים, אפשר להסביר שהמודל עשוי בעצם מהמון המון משולשים. איך אנחנו מציגים את המשולשים שממנו עשוי המודל? מאוד פשוט. אומרים לו פשוט show, David, במקרה שלנו הגדרנו את David, אז David, show, ואז כותבים wireframe. wireframe זה בעצם תראה לי את החוטים, את השלד שממנו עשוי המודל. השלד של המשולשים. עכשיו תראו, במקרה הזה, בגלל שכבר יש לנו יותר מפקודה אחת על המסך, אני מוסיף עוד פקודה אחת, wait 60 seconds. תמתין 60 שניות. למה אני שם את הדבר הזה בסוף התוכנית שלי? כדי שהמסך לא יחבל לי, לא יסגר לי מיד כשהוא עולה. שיהיה לי את ההזדמנות לראות בכלל מה יש על המסך. אז מה אמרנו פה? דיוויד הוא דרקון, David is a dragon, ואז David show, תציג את ה-wireframe, את המשולשים שמהם עשוי הדרקון. בואו נראה איך זה נראה. והנה על המסך, אפשר לראות פה, הדרקון שלנו הפעם עם כל המשולשים, המון המון משולשים שמהם הוא עשוי. אז אני ממליץ ככה מדי פעם להראות את המשולשים כדי להמחיש ממה עשוי בכלל מודל שהוא תלת-ממדי ולא תמונה, כן? הדבר הבא שאני יכול להראות כשאני טוען מודל זה את האנימציות שהאנימטור הגרפיקאי הרכיב למודל הזה. זאת אומרת, המודל הזה מישהו בנה אותו, נניח דיוויד איז סינבד, נעשה סינבד זה השד הירוק הזה, ואני רוצה לראות איזה אנימציות הגרפיקאי שבנה את סינבד יצר לו, נתן לו, הרכיב עבורו. אז בדיוק אותו דבר, פקודת show, David show, ואז info. info זה קיצור של המילה information. זה מאפשר לתחקר את המודל. אז בואו נראה מה קורה שכותבים show info. הנה, טענו את סינבד, כן? ואז אמרנו לו show info, מופיע לנו תיבת הודעה כזאת, עם המילה animations, ואז יש לנו פה dance, slice horizontal, stand up front, stand up guy, jump start, כל האנימציות שהגרפיקאי נתן למודל הזה. ככה אפשר לתחקר את המודל הזה ולהפעיל עליו את האנימציות. בואו נעשה ניסוי, הנה למשל יש לי פה dance, האנימציה הראשונה. בואו ננסה להפעיל אותה. אז אחרי שתחקרתי את המודל וראיתי שיש לו כל מיני אנימציות, ביניהם אנימציה שקוראים לה dance, בואו נפעיל את dance. שימו לב ששמתי פה די גדול. זה לא סתם, זה בגלל שהשם של האנימציה הוא עם די גדולה בהתחלה. במקרה הזה, דנס עם די גדולה. בואו נריץ את זה. והנה, השדון שלנו, סינבד, עשה איזשהו ריקוד קצר. נריץ שוב. יפה מאוד. זה הכל לגבי אנימציות. כאמור, אפשר לתחקר ולחקור את המודל ולהריץ, להתנסות על האנימציות שהגרפיקאי סיפק.
הדבר הבא שאני רוצה להראות לגבי מודלים זה שאפשר לשים אותם בכל מיני מקומות על המסך, אוקיי? זאת אומרת, בברירת המחדל, הסינבד שלנו עומד פחות או יותר באמצע המסך, ואומנם לא דיברתי עוד על צירי תנועה, אז אני אדבר בהמשך, אבל רק שתדעו שאפשר לשים את המודלים במקומות שונים במסך. למשל, דיוויד נקודה פוס. המילה פוס היא פוזישן, פוז אותו נכון. זה קיצור של המילה פוזישן. פוזישן זה מיקום. אז בואו, ובתוך פוזישן אנחנו שמים סוגריים, כן? סוגריים. אחרי פוזישן שמים סוגריים, וכותבים שלושה מספרים, שהמספרים מייצגים את המיקום של דיוויד שלנו, שהוא סימבד, במסך. בואו נראה. נניח שאני אשים אותו שני מטרים ימינה על ציר X, ואני אשאיר אותו במקום הרגיל שלו, 0, בציר Y, ובמקום הרגיל שלו, הציר Z. אוקיי? שימו לב, X, 2, Y, 0, Z, 0. שוב, עוד לא דיברנו על צירי תנועה, זה יהיה יותר ברור בהמשך, אבל חשוב לי להראות לכם שאפשר לשים את המודלים במקומות שונים על המסך כבר בשלב הזה. בואו נריץ. והנה אתם רואים שעכשיו הוא שני מטרים ימינה על ציר X, זאת אומרת הוא זז קצת ימינה. בואו נזיז אותו על ציר Z, כן? נניח על ציר Z. זה כמובן זה X, Y, Z. פה זה Z. במקום האחרון זה Z, בוא נשים את Z, נניח מינוס 30 מטרים, זאת אומרת לעומק, אחורנית, 30 מטרים בעומק המסך, בעומק הסצנה. בוא נריץ, רואים? הנה הסינבד שלנו נכנס לעומק הסצנה 30 מטרים, אוקיי? ואפשר להגיד לו גם נניח במקום מינוס 30 מטרים, פלוס 3 מטרים. שהוא יתקדם אלינו קדימה, קדימה. מה זה אלינו? אל המצלמה. המצלמה שמצלמת את הסצנה. בוא נסתכל. והנה, הוא נורא נורא גדול, נכון? כי קירבנו אותו 3 מטרים קדימה על ציר Z, שהוא ציר העומק. שוב, נדבר על זה בהמשך. אוקיי, אז באופן הזה אפשר לשנות את הפוזישן, כן? של המודלים על המסך. כמובן שאפשר לשים יותר ממודל אחד על המסך, אפשר לשים נניח דיוויד הוא סינבד, כן? ובואו נעשה גם עדי is a נניח נינג'ה. אוקיי? אז יש לנו דיוויד שהוא סינבד ועדי שהוא נינג'ה. שני מודלים על המסך. כאשר שימו לב, דיוויד הזזנו אותו קצת הצידה וקצת קדימה. אוקיי? ועדי נשאר במקום הרגיל שלו. נריץ. הנה, שני מודלים על המסך. אחד עדי שהוא נינג'ה, ואחד דיוויד שהוא סינבד. ואפשר באופן הזה להוסיף עוד ועוד ועוד ועוד. נניח אני רוצה להוסיף גם יוסי. יוסי is a, נניח, דרייגון. יוסי is a דרייגון, אוקיי? אז יש לנו דוד שהוא סינבד, עדי שהוא נינג'ה, יוסי שהוא דרייגון, דרקון, סליחה. אז שלושה על המסך. עכשיו כדי שהם לא יפריעו אחד לשני, אני אשנה גם את המיקום של יוסי. פוזישן, פוז, נשים אותו במינוס 2, פסיק 0, רגיל, ופסיק נניח 0, בסדר, על ציר Z. אז הזזנו אותו סך הכל 2 מטרים הצידה, שמאלה, על ציר X. בוא, את יוסי. בוא נריץ. איפה נינג'ה? הנה, הנה. יש לנו פה כרגע 3 מודלים על המסך. גם סינבד, גם נינג'ה, וגם דרקון שהוא יוסי. אוקיי, נחמד מאוד. אז זה הכל לגבי תינת מודלים בשלב הזה. ראינו איך אנחנו יכולים להציג מודל על המסך, קצת לשנות את המיקום באמצעות פקודת הפוז, כן? פוזישן.
ראינו שאפשר להציג את המשולשים שמהם הוא עשוי באמצעות פקודת ה-Wireframe, Show Wireframe, וראינו גם איך אפשר לתחקר את המודל, לראות איזה אנימציות יש לו באמצעות פקודת ה-Show Info, שבעצם מציג לנו חלון כזה עם כל האנימציות שהגרפיקאי הכין עבור המודל. אנחנו עוד נחזור לזה בהמשך ונדבר על זה יותר לעומק ונשתמש בזה בסצנה שלנו במשחק שלנו, אבל זה כל מה שצריך להבין בשלב הזה לגבי טעינת מודלים. ביי ביי.